עכשיו נדבר על הנושא של מה, למה דווקא הערבים בקטע של נפילת המשטר. אנחנו הרי ניסינו, אנחנו בפעם הקודמת ניסינו לשאול מה מייצג הנושא של נפילת המשטרים. מה זה מייצג אצל האדם. עכשיו בוא נדבר על הנושא של ההיבט שזה של אצל המדינות ערב זה קורה דווקא. מה זה מייצג? דברו. יש שם הרבה אגו. אצל הערבים? אוקיי, מה זה אומר? אנחנו כאילו מחפשים כרגע להבין את התהליך בגשמיות, ואחר כך לנסות להבין ממנו משהו לרוחניות ומחאות. אוקיי, אז מה, בואי תשאלי את השאלה יותר איזה, תגדירי את זה כשאלה. מה השאלה בעצם? למה התופעה של נפילת משטרים טוטליטריים בשנה האחרונה או בתקופה האחרונה, מתאפיינת דווקא במדינות ערביות, משטרים ערביים. כי בפועל בעיקר, הטוטליטריות. בעיקר. אוקיי. יש גם לא אצל הערבים, אבל בעיקר אצל הערבים. אז אני רוצה להמשיך ולשאול. למה היא מתאפיינת דווקא אצל הערבים? זו שאלה אחרת, למה דווקא אצל הערבים יש משטרים טוטליטריים? אוקיי, נו, מה אתם חושבים? ברמה הגשמית. ברמה הגשמית? איך שומעים, מצאת ההבדלים. למה פה במדינת ישראל לא היה אפשר לעשות משטר טוטליטרי, נניח? אנשים הזה פנים פה. היו מתמרדים יותר מהר. נכון, אוקיי. אז למה שם לא מתמרדים? שם יש עוד אחדות. כי מה? יותר הומוגנים. מה זה אומר? אוקיי. בדיוק, זה תפיסה. אבל למה הם לא מתמרדים? אבל יכלו גם להיות, אבל... בגלל המשאבים המצומצמים, המיקום שלהם הוא מיקום באזור מדברים, חסר משאבים. בגלל זה זה אומר שהם צריכים להיות טוטליטריים? בין השאר. למה? מדהים שיש השפעה, אבל למה? הצמצום של המשאבים. הכרח, זאת אומרת, הכרח מאוד מועט, מיעוט אפשרויות. למה זה לא, למה זה לא דמוקרטי אבל? לא הבנתי. בגלל ש... כי אם זה היה דמוקרטי אז, ובגלל שזה לא דמוקרטי אז, נו, מה? בגלל... כי יש שם... יש שם המיעוט, המיעוט הזה ש... זה כאילו, הטבע הוא הומוגני שם. הוא הומוגני ומצומצם באותם אזורים של המזרח התיכון. אוקיי. וזה מביא את ה... כנראה יש לזה איזושהי השפעה על... את מספרת סיפורים ארוכים, תכלס. למה שם לא יכול להיות, בעינייך לא יכול להיות דמוקרטיה? יש לך תשובה לזה? מה זה קשור לטבע שם? מה, אם יש טבע שם כזה, אי אפשר שיהיה דמוקרטיה? מה חייב להיות שיהיה דיקטטורה כאילו? לא דיקטטורה, כן, כי יש... מה כן? כי רוב ה... כי יש שם... זה לא נכון. ניצול של המועה, של ה... של ה... אם יש שם אחד ש... מספיק אחד שם, כדי שיהיה לו אולי יותר שכל, או... שהוא ידע לנצל את כל הכלל הזה, שבעצם יש להם מסכנות בגין העובדה שהם... נמצאים במקום כזה. את אומרת משהו אחר, ששם יש יותר אופציה להתפתחות של משטרים דיקטטוריים, אבל השאלה אחרת, למה העם עצמו לא, למה העם עצמו מאפשר לזה? אני? בגלל חסר מודעות. מה? הם אנשי דת ודעות. בגלל חסר מודעות, בגלל... אנשים מאמינים, דתי, לא מסכים. אנשים מאמינים, נכון, זה כל הסיפור. בסדר, אבל אני רוצה... מה זה אומר? כן, תגיד אותה. שבאמת אני מסתכל על זה מהצד הפסיכולוגי שזה... הפילוסופיה הדתית שלהם, משם הכל מגיע. נגיד אם תראי, תיקח את הפילוסופיה, נגיד של התורה של ישו, אוקיי, שם מראים כמה האדם הוא, נגיד האישה, מייחסים אליה כהשטן, והאדם הוא ממש רע מנעורה וכאלה וכאלה, אז משם כל העניין של, נגיד, הם נהיים יותר רוצחים, יותר אכזרים. וכן הלאה, כאילו, זה תלוי בפילוסופיה של הדת שלהם, זו שדבר. השאלה היא, גם אצל היהודים יכולו להיות רוצחים ואכזריים, וגם אצל הנוצרים, אבל זה לא תמיד ככה. אז המשטר אצלנו עובדה שנגיד בתקופה של כפיית דתית. אנחנו שואלים על היבט ספציפי. אז אני אגיד... לא, אני שואל להגיד את השאלה. העם עצמו, למה הוא מאפשר לכך שיהיה דיקטטורה, ולמה עכשיו הוא מתמרד נגדה? העם עצמו. אז הנה, באמת שרואים, שנגיד בזמן, נגיד לפני... 1,000 שנה, אוקיי? שהיה שם כפייה דתית חזקה, כמובן היה גם מי שלא שומר שבת, אז קהילת אבנים. שם באמת היה מלך בישראל, וכן הלאה. שככל שפתאום נהיה יותר בחירה, אז זה היה לא דמוקרטיה. או את הקומפוזיציה והכנסייה וכל אלה. זה קשור גם למשיכה לדת לעומת השכלה, לדעתי. כי בן אדם נאור יותר, מן הסתם, פותח לו ערוצי חשיבה אחרים, ושם מה? ההתרכזות הייתה סביב דעת כל הזמן, פחות סביב השכלה.
ועובדה שגם המהפכה הכי גדולה, המהפכה שנעשתה, זה היה דרך אמצעי טכנולוגי, שזה פייסבוק וכל מה שהפיל בעצם את כל המשטר. מה זה אומר? זה לא מגדיר למה לא חשב, כי יש לי נגד. מה נגד? קודם כל, אצל הנוצרים יש... למרות שאני לא כל כך מבין את השאלה שלך. אני לא מבין מה את שואלת, כאילו אני יכול להבין מה זה, אבל לא מבין מה את שואלת בעצם. לא, היא שאלה לגבי... למה דווקא שם? כי שם עכשיו היה, חכי מחר יהיה גם בעוד מקום. כל דיקטטורה בסוף טיפול, בסדר? חכי, כך עניין של זמן. מה זו השאלה הזאת? למה זה דווקא קורה אצל הערבים? לא, למה זה דווקא... כי שם יש יותר מסה, מה זאת אומרת? שם יש יותר דיקטטורות. זה השכן שלו, זה בן דוד שלו, אמר, אתה יודע, אני אפל לי את המשטר, הוא יאללה, בוא נפיל גם אצלנו. שאלה למה את קוריאה למשל, יפן למשל... שם אבל לדוגמה זה שונה מכל מיני היבטים. גם היבטים רעים יותר, גם היבטים טובים יותר. זאת אומרת, יש מקומות שבהם יש עוד פחות אפשרות. נגיד סין, קחי לדוגמה. יש מקומות שבהם אתה לא יכול מראש לארגן מרד. כאילו, אתה כל כך חנוק שגם אין לך את האופציה הבסיסית ביותר. ויש לך מקומות, אבל מצד שני גם יש שיש נגיד מדינות שהן באינטרנט. אבל יש, מתחילים בכלל אין לך אינטרנט, אין לך טלוויזיה, יש לך רק ערוצים של המדינה, לדוגמה. אבל יש לך גם מדינות שבהן פחות חונקים אותך. כאילו, נכון שזה דיקטטורה, אבל דיקטטורה יותר מתחשבת, או משהו כזה. יש לי עוד תשובה בשבילך, תשמעי, במדינות ערב יש את המדינות, את הפער בין מדינות כמו נסיכויות המפרד, שזה אבו דאבי וקטר, שהם גם בעצם ערבים, גם מוסלמים, גם באותו אקלים, ובעצם מה שקורה שם, אושר ואינטרנט והכל שם פורח. והכל חופשי לעומתם, באותו... עדיין דיקטטורה, עדיין דיקטטורה, דרך אגב. לא מדויק, ממש לא מדויק. ופה, לעומת זאת, יש לך בעצם מצב הפוך. עכשיו, הם כאילו בני אותו, יש להם אותם נתונים, אז הם רוצים להיות כביכול כמוני. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה. רגע, עכשיו, מה זה אומר? אוקיי. לגבי זה, זה בדיוק דוגמה יפה לאולי משהו שהוא יותר מהותי בכלל לדבר. כאילו, יש דיקטטורה ב... איך אומר? בנסיכויות, גם שם יש דיקטטורה, זה נסיכות, זה לא בוחר את זה שם בקלפי. אותו דבר גם באפריקה יש שם דיקטטור. ההבדל בין הדיקטטורות וההבדל למה הם פה, זה ההבדל בגלל ששם הם מספקים את הרצון של האנשים בהיבט מסוים. הם נותנים, יש כסף, חינוכים, נזרקים חינוך. ופה הם כל כך הגיעו למצב שכבר, הם לא רואים אפילו אור בקצה המנהר ששום דבר לא מספק את הרצון שלהם, ואין להם אפילו מה לאכול. אז הם כבר מוכנים להקריא את הנפש שלהם בשביל לעשות משהו, לשנות את זה. וזה בעצם ההבדל, זה לא הבעיה בדיקטטורה, הבעיה היא בזה שהרצון של העם לא מסופק במקומות האלה, הרצון של העם רוצים יותר. בעיקרון לעם יש אינטרס, מה זה עם? עם זה קבוצה של בני אדם בסופו של דבר, הם יש להם אינטרס להרגיש טוב. אבל בן אדם קם הבוקר שואל מה הדבר שאם אני אעשה אותו יגרום לי להרגיש הכי טוב. עכשיו, בעיקרון, הוא בודק דבר ראשון, עד כמה המשטר משפיע על המצב שלי. קודם כל הוא שואל, עד כמה המשטר משפיע על כמה טוב לי או לא טוב לי. עכשיו, אחר כך הוא לוקח את זה בשקלולים שלו, וזה גם כמובן תלוי אם הוא מאמין באלוהים או לא, כלומר, אם רע לי אולי זה בגלל אלוהים, זה לא בגלל המשטר. אבל אחר כך, ברגע שהוא משתכנע שזה המשטר, עכשיו הוא בודק מה האלטרנטיבות שלי, אפשרות אחת להילחם בו, אפשרות שנייה להמשיך להיות תחתיו או להתמרד נגדו זה. עכשיו הוא בודק מה ידפוק אותי יותר או מה עשה לי יותר טוב. עכשיו, ואז זה תלוי במה, כמה סיכוי הוא חושב שהוא יכול להפיל את המשטר, זה אחד מהשיקולים, כמה הוא חושב נזק שיגרם לו במאבק להפיל את המשטר, וכמה הוא רע לו מהמשטר. אגב, השיקול הזה שאתה מדבר עליו, זה מה שקורה בפייסבוק, כשאתה רואה פתאום אנשים מצטרפים אליך, מצטרפים אליך, כן, יש תחושה של יותר כוח. כי זה מגדיל את ההסתברות להפיל את המשטר. עכשיו, מצד אחד, רגע, שנייה, שנייה, מצד שני, זה גם מגדיל אצל האנשים את התחושה שדופקים אותם. כלומר, אז לא רק אני חושב שדופקים אותי. עכשיו, איפה אני משל אצל כל אחד ואחד? כל בן אדם לבן אדם יש מישהו שרודה בו. מי רודה בו? שכל שלו, האגו שלו, אוקיי? והוא סובל. ואז השאלה היא עד כמה אתה מבין שאתה סובל בגלל האגו שלך. יכול להיות שהאגו שלך מספק לך את הצרכים, נותן לך מה שאתה רוצה, אומר, אתה אומר, בזכות האגו שלי הצלחתי, הצלחתי בחיים, הרווחתי, אתה עוד חושב שהדיקטטורה עוד עזרה לך. אבל בא איזה יום אחד, שאתה אומר, רגע, הדיקטטורה הזאת מנצלת אותי, לוקחת לי את המשאבים, מנצלת אותי. אז אתה אומר, טוב, מה האופציות שלי? אופציה אחת זה להילחם בה, אבל מה האלטרנטיבה? אין לי אלטרנטיבה, אז מי ימלוך? איך נסתדר? איזה משטר יהיה? אתה לא יודע, אין לך מושג מה יהיה. ואם אתה מתחיל להילחם באגו שלך, אתה גם רואה שזה מתחיל להרוג אותך ולכסח אותך וזה, ואתה אומר, טוב, על כמה רע לי ממנו, שווה לי להילחם בו, לא שווה לי. ולפי מערכת השיקולים הזאת, בסוף אתה מחליט. עכשיו, אם זה מגיע למצב
שהם, תראו משהו יפה. הרי מה קורה נגיד, כשיש נגיד הפגנות נגד מדינת ישראל, נגיד בסוריה, אז אומרים, אללה הוא אכבר, אללה הוא אכבר, אוקיי? עכשיו, אבל אז לכאורה, המשטר מעודד את זה, כן, נכון, בשם אלוהים, בשם אלוהים. אבל עכשיו, אללה הוא אכבר הזה, הופך לו בחזרה, אז עכשיו עשו אללה הוא אכבר נגדך, כאילו כל אחד זה בשם אלוהים. הוא אומר, עכשיו אנחנו אללה הוא אכבר, נהרוג את עזה, דוגמה. זה חזר לו כבומרנג העניין. עכשיו, העניין הוא שבסופו של דבר, הם הורידו את ערך החיי האדם, כאילו. כי ברגע שאתה אומר, להוא, לך תתאבד, תערוג את היהודי, בעצם אמרת לו, לחיים שלך אין ערך. אז הכנסת לו לראש לחיים שלך אין ערך. אז אם אין ערך לחיים שלי, אז אני גם יכול ללכת להרוג אותך. זה כל הסיפור, זה, ככה זה עובד עכשיו. מה זאת אומרת? האגו אומר לך, לא חשוב, אל תהנה, אל תהנה. הוא מתחיל לצמצם לך טענות. בשלב כלשהו אתה מפסיק ליהנות, כי זה ממצא את עצמו. האגו לא יכול לספק לך יותר הנאה, אז הוא מוריד לך את ערך החיים. עכשיו, כשמוריד לך את ערך החיים, דבר בכל מקרה אני מעל הפסיד, אז בוא נלחם בו. אבל כל הזמן שאתה צעיר, אתה אומר, לא, אבל מה, אני אפסיד את כל מנעמי השלטון? כי אלה שמקורבים לצלחת לא רוצים להפיל את המשטר. זאת אומרת, החלקים שהאגו שלך מממן אותם, הם לא, לא, מה, נלחם באגו? לא מתאים. אבל לי יש פתרון יותר טוב, אני בעד לעשות הסכם שלום. אני בכלל נגד מלחמות. סתם, אני בעד מלחמות בשביל הכיף, אבל בעיקרון, בעיקרון, אני בעד לעשות... ראיתם מה שעושה לי? אני עושה לך שעושה לי. אתם עובר עושה לי, אתם עובר עושה לי. אתם עובר עושה לי, מיד מה שאני עושה לי. ולכן לדוגמה, ולכן לדוגמה, אני לא בעד העשר ספרות של הקבלה, כי מה אין בהם? את ההפך שלהם. בהם אין את ההפך. במודל של הקבלה, יש לך 10 ספרות לקדושה ו-10 ספרות לתרומה, ואתה צריך להתרחק מהתרומה ולעבור לקדושה. אני, לכן אני לא יכול ללמד את הקבלה, כי אני מלמד הפוך. אני אומר לך, אתה צריך גם לתרומה וגם את הקדושה. יש עסקת חבילה שמכילה את הכל. ואני בעד השנאה ובעד אהבה, בעד שניהם. ואני בעד משהו שמחוץ עליהם. עכשיו. הכל כלום. אבל אל תיתן ביקור. עכשיו רגע, עכשיו מה זה אומר? עכשיו השנייה, עכשיו מה זה אומר לגבי... מה זה אומר לגבי הסכם שלום באנלוגיה לבן אדם? אני לא אומר לך, אתה צריך לחסל את האגו. אתה צריך לחסל את הרע של האגו. כמו שאמרנו אתמול, אתה לא צריך לקחת את עצמך ולחסל את עצמך. אתה גם לא תצליח, כי במקרה זה עצמך. אתה צריך להגיע לאיחוד אינטרסים, שלכולם יהיה את אותו אינטרס, ואז כבר לא משנה אם אתה דיקטטורה דמוקרטיה זה. למה זה משנה דיקטטורה דמוקרטיה, או כל וריאציה אחרת? כי אתה שואל, מה משיג יותר טוב את טובת הכלל, או את טובת הפרט? אבל כל זה נכון כשיש ניגוד אינטרסים. אם אין ניגוד אינטרסים, אז אין שאלה איזה משטר צריך, כי כולם רוצים את אותו דבר. אם כולם זה גוף אחד, זה לא משנה, כאילו... זה הכל פונקציונלי, זה בכלל לא מעניין איזה שיטת, כאילו לא צריך בכלל בחירות. איך אתה הופך את האגו לדמוקרטיה? עכשיו, על ידי הבנה. לא, אנחנו לא רוצים להפוך אותו לדמוקרטיה, כי גם דמוקרטיה זה לא מושלם, כי גם בדמוקרטיה לא כולם רוצים. לא, איך אנחנו יכולים לתפוס את האגו של דמוקרטיה? אני אומר על ידי הבנה, בעיקרון הבנה. אני אומר, אם תבין את הדיקטטורה שיש בתוך אחר, אתה תסתדר איתה. זה הכל. לא, אני אומר שהדיקטטורה שבתוכה היא גם דמוקרטיה שבתוכה. זאת אומרת, זה אותו. למה דמוקרטיה? הוא שואל שאלה אחרת. הוא שואל למה האגו, אנחנו כאילו רואים האגו,